עכשיו ל-24 בוגרי המכון לאומנויות במכללת תל חי, שמציגים בימים אלו את עבודות הגמר שלהם. ליאת לוי כהן, כתבתנו, הלכה לראות את יצירות ההווה של אומני המחר. הנה. בוגרי המכון לאומנויות במכללת תל חי לקחו השנה את עבודות הגמר שלהם אל הקצה. הנושאים בהם עוסקות העבודות, גודלן והחומרים בהם השתמשו, מדברים בעד עצמם. העבודה של המיצב עשויה מהמשטחים, משטחים ממוחזרים, פירקתי אותם, חתכתי אותם, עשיתי משטחים קטנים יותר, והכל עבודה פיזית רבה בהחלט. להגיע לאיזשהו מקום, לתת חוויה של חוסר איזון, חוסר שליטה, מקום שאתה כבר לא יודע לאן... לאן זה? זה הולך וקורס? הילד קורן לא בחלה בדבר. אקונומיקה, זפת, שעבה ושמן שימשו לה כחומר ביד היוצר. הנושא שלי הוא התקלות והתחדשות. נכנסתי לעשות את הפרויקט הזה מתוך מטרה להרוס ולבנות מחדש. לחפש איפה אני יכולה לחדש ואם הרס יכול להביא בעצם להתחדשות או להפך. יש איזושהי תחושה שמשהו מאוד רע קרה על המזרון הזה. כן. זה איזושהי מטרה להביא את הכאב בגדול. איך נראה הכאב שלנו? אם יש עליו חורי הצצה שאי אפשר לחסות עליהם, אם יש דברים שאפשר כן לחסות עליהם ובעצם לרפא את הכאב, זה מדבר בעצם על החיים, על כמה נופלים, קמים, נופלים, קמים. המכון לאומנויות הוא ללא ספק סוג של חממה ליוצרים הצעירים, אבל השאלה הגדולה היא כמובן איך הם ישרדו בעולם האומנות התל אביבי, שהוא לא פעם קשה ואכזרי. כחלק מההכנה לעולם האמיתי, נפגשו השנה סטודנטים עם אומנים מובילים בתחומים שונים, ויצרו ביחד איתם בסדנאות אומן. הסטודנטים הייתה חשיפה אדירה לאופני עבודה, לאופני חשיבה, לאתגרים שהוצגו להם על ידי המנחים שבאו והגיעו לסדנאות מאוד אינטנסיביות. הסדנה האינטנסיבית היא גם סוג של, של, של קור עשייה שהוא שונה מהרוטינה של הלימודים. יש כבר מחשבות על, על ההמשך בחוץ? יש המון מחשבות על ההמשך בחוץ. המכון נותן לך כלים, אתה אמור לרוץ לבד אחר כך. אני נשארת כאן, מה יהיה אני? באמת, אין לי מושג עדיין. אני אוהבת את הצפון, אני לא רוצה לחזור למרכז. מבחינתי זה הבית שלי. ומה יהיה הלאה, שוב, זה לסיים ופשוט לחפש.